שלום לכם. ילדים חורטים בזיכרונם אירועים. ראיתי את הרצח כשהייתי בן 11. כתבתם של רינה מזור, אשר תורם ויאיר פז. עריכה גיל טופז. תוך הקרבות בירושלים, במלחמת השחרור, נשלח ארצה נציג האום הרוזן פולקה ברנדוט לתווך בין היהודים והערבים. הרוזן ברנדוט נרצח בירושלים על ידי מחתרת לחי. רצח זהו נושא מחקרו של הסופר וחוקר תולדות ישראל עופר רגב, ועל זה הוא מרצה בפורומים שונים. ערב אחד הקשבתי להרצאתו של עופר רגב בנושא רצח ברנדוט. והנה, קריאת ביניים של משתתף שלא הכרתי. ראיתי את הרצח. הייתי ילד. אני ראיתי את ההתנגשות הזאת. הייתי ילד בן 11 ושיחקנו שם. וזה קרה לידינו. קריאה זו משכה את תשומת ליבי. מי שלא קיבל זכות דיבור, סקרנותי גברה. מי זה? מרה. איתרתי את האיש, חברתי אליו, שמו יגאל הרפז. התחלתי בתחקיר, צירפתי אליי את יאיר ואשר, ונסענו איתו למחוזות ילדותו בירושלים. אני לוקח אתכם כעת אל מקום הולדתי. תגיד, ספר איך אתה מרגיש. אני מתרגש. אנו הולכים לרחבת המשחקים של ילדי השכונה. יום שישי אחרי הצהריים, אני שיחקתי כאן עם חבר שלי, דוד קמחי. הג'יפ של המתנגשים עמד כאן עם הפנים החוצה, במרחק של כ-10 מטר, היה מחסום על הכביש. הכביש היה צר. צר מאוד. רק מסלול אחד. בין קטמון וקריית שמואל. אנחנו שיחקנו כאן ברחבה. עברו את המחסום 3 מכוניות. יצא הג'יפ לכאן, יצאו ממנו אנשים וירו. אנחנו היינו כאן. ההתנגשות הייתה בדיוק כאן, במקום הזה. תפסנו חצי מחסה, לא הבנו מה קורה. אנחנו ראינו את המתנגשים קודם. הם עמדו בבקרה על המחסום. אני לא זוכר מה היה שהם ירו בצמיגים ובמנוע, וראינו שמוציאים את ברנדוט מתוך האוטו, ועוד אחד הרוג, וקראו מיד. זהו, אנחנו חיכינו לא הרבה זמן, ואז כל אחד הלך לו לביתו. קרה בדיוק. 4 בחורים, ידענו שהם באים באיזשהו מקום, התאמנו קצת קודם ביניהם. מיניתי את ישוע הכהן בתור אחראי, וידענו מאין שהוא בא, שם ג'יפ חיכה, בתור הסוואה של אנשי הגנה. וכשהוא עבר, עצרנו, וישוע הכהן הכניס את השמייסטר לתוך האוטו, פתח באש וכל וכל. בבית מצא יגאל את אמו, באה בסערה מביתו של דוב יוסף. היא סיפרה שרצחו את ברנדוט. יגאל סיפר לה שראה את הרצח. מאוחר יותר, שוטרים באו לביתו, וגם לבית חבריו ששיחקו איתו.
לתחקר אותם. יגאל אומר שלא התרגש מהמעמד ולא סיפר כלום, לא הוא ולא חבריו עדי הראייה. אבל התעניין, מי זה ולמה רצחו אותו? באותו זמן נשלח ארצה רוזן השוודי פולקה ברנדוט כמתווך מטעם האום. הבעיה הכריעה לא רק מבחינה גשמית. הבעיה הכריעה פה בעיה עקרונית של הפחדים מאום. בא לך אדם בלי צבא, בלי כלום, ונהפך למוסד. היה ברור שברנדוט, מה שהיה ברור לנו, שברנדוט איננו שום מתווך. הוא פתח את הדיווח שלו כמובן מיד בהכרזות ובהחלטות אנטי-ציוניות, לסגור את העלייה, להפסיק משלוח נשק וכו' וכו'. כשהוא יצא עם התוכנית של השלמן השלום למסור את כל ירושלים, גם את המערבית שיש בה 100,000 יהודים כנגד 60,000 ערבים, לעבדאללה, זה זעזע את היישוב. ברנדוט היה חרוץ ואמיץ, אך לא הבין את סמכותו והציע תוכנית חלוקה חדשה על דעת עצמו. הוא לא מימש את תוכנית החלוקה של האום למענה נשלח. את הנגב נתן לערבים. והתחושה הייתה, התחושה שאין לו שום הוכחה, שזה בעצם בא לשרת האינטרסים של האנגלים. זאת אומרת, לשמר את השליטה שלהם בתעלת סואץ ובצינור הנפט מעיראק, ובעצם המטרה היא מטרה לשרת את המעצמות, ולכן הייתה הסתייגות ממנו. מה גם שבכל מיני החלטות קטנות הוא עורר אי נחת. בכלל הוא עורר חשד, חוסר סימפתיה וחוסר יושר אצל מנהיגינו. אני רוצה להסביר את הרקע. ירושלים הייתה בסכנה. המצב בירושלים היה, היות שהיא הולכת ודובר על משטר קונסולרי, על בינום ירושלים, לא דובר על בירת ישראל. זטלר נתן חשיבות רבה לירושלים כבירה של מדינת ישראל, שזה עתה קמה. לדעתו, בלעדי ירושלים אין מהות למדינה. רציתי לדעת מהי תגובת הילדים להתנקשות, בכל זאת ילדים עומדים ורואים שיורים, שהורגים. באתם לבית ספר. ודאי. הילדים לא שאלו אתכם. ודאי, לא, ודאי, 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 ודאי. א', כולם ידעו. ב', אנחנו ראינו, וזה לא היה ביג דיל, אז ראינו. ראינו הרבה דברים. אחרים, במקומות אחרים, ראו גם כן הרבה דברים. ואני זוכר שהיה במצור, היו תורים למים, והייתה הפגזה שהייתה פוגעת, זה לא פעם אחת קרה, הייתה הפגזה, אנשים בתור למים נפגעו, נהרגו או נפצעו, פינו אותם והתור המשיך ואנשים המשיכו והחיים המשיכו. ולא, כן, ככה. כן, לא. הכל היה מקובל, אז כי זה היה, זאת הייתה השגרה בתקופת המלחמה. האווירה. מדוע שתקתי? מדוע שתקת? משתי סיבות. קודם כל, בגלל שאני חושב, אני לא בטוח, אני חושב שהבנתי שמי שעשה את זה ודאי ידע מה הוא עשה, ואני לא רציתי להסתבך איתו. דבר שני, האמת, אמרתי להם שאני לא ראיתי אותם מספיק טוב, שאני לא יכול לזהות אותם. אני ידעתי שאילמן מכיר אותי טוב, והוא ראה אותי בזה. אז כשהגענו למחבור, אז אני אמרתי לישוע זטלר, תראה, ישוע, משה אילמן מכיר אותי טוב, יש לנו חברים משותפים שעובדים יחד איתו בחברת חשמל. אני כמעט בטוח שהוא לא ימסור, אבל ליתר ביטחון נזהיר אותו. אז שלחו לו פתק. הייתי סרן בצבא הגנה לישראל, והייתי קצין קישור בירושלים. הייתי הקצין קישור של ברנדוט. אתה קיבלת אזהרה בבית, פחדו שתספר. סיפרת למישהו על העניין? 40 שנה לא. 40... כל שבוע הייתי רואה אותו. ודיברנו. הוא עשה איזו עבודה בשביל הבן שלי. ושתקת. ושתקת. והוא היה פסייע לו כאילו...
מה זה, אני מסתכל עליו, אני אף פעם לא אומר לו מילה. הוא לא אומר לי, אנחנו נגישים ביום כיפור, על יד הכותל היו נגישים במחתרות. הוא לא שומע ממני שום דבר. מסתבר שבעניין סילוקו של ברנדוט מהזירה הארץ ישראלית הייתה קונספירציה כללית. על כך מעיד מברקו של שגרירנו באום, אבא אבן, שכותב באותם הימים לשר החוץ משה שרת. האינטרס שלנו מחייב סיום מוקדם של שליחות ברנדוט. אם יסולק, לא יישאר שום גורם המפריע לשימור השלום. אם תסכים, נוכל לפעול בחשאי. ייתכן ואבא אבן התכוון להחליף אותו באופן דיפלומטי, אבל איגל ראה את ההתנגשות. מה היו השלכות של רצח זה בארץ ובעולם? התנגשות עצמה חוללה זעזוע בעולם, כי מדובר בדיפלומט של, האום. ובארץ? במבחן התוצאה, מותו של ברנדוט עשה טוב לישראל. כעבור זמן, ברגע הנכון, דוד בן גוריון העביר את בירת, את הכנסת ואת הממשלה לירושלים המערבית לפי שעה. התנגשות בברנדוט. התעודה הראשונה הייתה פחד, חפרה בעלה, מי יודע, מתאריך לתעמום, מי יודע כמה אומות מוחדות תעלה על ישראל להחריב אותה. שמי שהחליף את ברנדוט היה רלף בנץ', שהיה, רלף בנץ' כל הזמן היה בסוד העניינים, הוא היה, הוא לא היה איש פוליטי, הוא היה איש מקצוע, איש מאוד מעמיק, שהבין היטב את את המורכבות של המצב כאן, מה שברנדוט לא הבין באופן מובהק. זאת אומרת, מה שהצליח רלף בנץ', אכן הוא קיבל את פרס נובל לשלום, אני מניח שזאת הסיבה, ורלף בנץ' הבין שבעיית הפליטים, שברנדוט ניסה, ראה בה את האבן הפינה לכל תוכנית, הוא אומר שבעיית הפליטים לא תיפטר, ואי אפשר לשים אותה כמכשול, כי אז זה מונע השגת הסכמים שניתן להשיג. אז הוא עשה, נקט את חוכמת האפשרי, וכולם כבר עייפים ממלחמה, וכולם כבר מותשים ומצולקים מהמלחמה. ולכן הוא הביא את כולם לארמון השושנים ברודוס, והם חתמו על הסכם. הסכם שהוא לא הסכם שלום, אבל הסכם שאפשר אי לוחמה. זה תוצר של ההתנגשות בברנדוט. בזה הסתיימה מלחמת השחרור. ילד שהיה עד כמקור ראשון, פתאום אתה רואה שהסכנות והאלימות נמשכים. מסתבר שראיתי חתיכת היסטוריה מתרחשת מול עיניי. בפועל הייתי שותף בזה שלא דיברתי, שלא הלשנתי. אבל מה, האמת, לא היה לי גם הרבה מה להלשין.